לבן, מול צהוב באר שבע, תל אביב, מתחילים. זוסמן. וויל ביקין מרים את זה, וצולף גם את השלושה הזו. על ג'ונסון. זוסמן, שלושה, קולע. שלוש שלשות כבר למכבי תל אביב, היא מרגישה פה טוב לפחות, כמו באר שבע, אם לא יותר. חפלננו, מה קורה? רמי אדר מרגיש שדווקא השחקנים שלו לא מספיק נחושים, אומר, אתם נותנים למכבי תל אביב כבוד, אתם לא אגרסיביים, אתם רכים, תתחילו לשחק הגנה. גם סרופולוס מדבר הגנה. ווריק. קצת התאבדות שלו, כדור רע. התקפה רע, אתה יודע, זה כבר פעם שנייה שלא מזהים שם את החילופים, מצד שני, תראה איזה טיילת. איזו הגנה שערורייתית. קלויארו. רול מנסה מרחוק, וקולע גם את זה. פרגו. רול מרים את זה, וקולע. באר שבע על הפנים, כן? אבל גם תפסו את מכבי היום, ביום פסיכי. הם של באר שבע יש 12 פוזיישנים יותר ממכבי תל אביב. רוצים ללכת פנימה, חוץ שם את דונלדסון, אבל טיוס חכם, לוקח את זה, וגומר את זה ככה. הנה שלושה בצד השני, מכבי תל אביב, שוב טסה ל-61 מול 38. וויל ביקין. גוסמן. וויל ביקין שלשה, קולע. תקפת מעבר, כן, תקפת מעבר יפה של מכבי תל אביב, הכדור עובר ממקום למקום. כן. איוס. לוקח את זה עד הטבעת וגומר עניין. זה הולך החוצה, ומכבי עכשיו יכולה לחצות את 30 ההפרש, ההפרש הגבוה ביותר שיש לה הערב. זה מה שהיא עושה, 82-51. כל פעולה שיש בה קצת מגע ופיזי. הנה, בבקשה, שבע עם השלושה הזו. סיומו של המשחק, מכבי תל אביב מוחצת את הפועל באר שבע. 96-64, מכבי תל אביב עושה את שלה, באר שבע במשחק שלא עוזר ולא מוסיף לכדורסל הישראלי.